תפארת את ישראל, פרק ד', דיבור המתחיל וכאשר, נכון? וכאשר רצה השם יתברך לזכות את ישראל בשני מיני מצוות. אמרנו, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה זה לשמור על הסדר של ההוויה. לא להרוס את הסדר. ומצוות תעשה זה לעלות. מדרגה אחר מדרגה, גבוה מעל גבוה. וצריך שניהם. אם אתה רק שומר על הסדר ולא מתעלה, גם האבן היא שומרת על הסדר, אבל היא לא מתעלה. ואם אתה רוצה להתעלות, אבל אתה לא שומר על הסדר, כל ההתעלות הזאת תקרוס. אין על מה לעמוד. במימי מצוות, שהם לא תעשה ועשה. לכן מצוות לא תעשה נמשלו לימות השנה. כי זה דומה לסדר האסטרונומי. כל הכוכבים, כל המתמטיקה מסודר לפי. ומצוות לא תעשה, מצוות תעשה כנגד רמר איברים. כי האיברים פועלים ועושים כל הזמן, בלי הרף. וכך שריר איברים רוחניים שיפעל. והמצוות לא תעשה הם שישמור הסדר. שלא יהיה אדם יציאה מן הסדר. ברוך אתה אדוני, אנחנו לא שכנו לו. אפשר לקרוא לזה סדר, אפשר לקרוא לזה טבע. יש דימוי בין האדם לעולם. כן, נכון. זה האיברים, אפשר להגיד שזה הטבע והאיברים. כן, נכון. הדימוי של האדם לעולם יכול להיות בחינת הסדר. בעולם יש סדר, באדם יש סדר. ואפשר גם דימוי בעילוי. ולומר שגם העולם מתעלה. אבל זה לא הנושא שלו פה. פה הוא לא מדבר על העולם, הוא מדבר על האדם. לימוד החמה זה הטבע של העולם. כן, זה הסדר, זה הטבע של העולם. לא להרוס את הסדר. לא להרוס את הטבע. לא לשנות את האדם ממה שהוא. לא תגנוב, לא תגזול, וכן הלאה. הנה הוא עונה לשאלה שלך. שלא יהיה לאדם יציאה מן הסדר, נתן ישראל מניין המצוות כמספר ימות החמה. הנה השנה. כי כבר אמרנו כי החמה היא שמירת סדר הנמצאים ימי האין שין סמך. השמש היא הגורם הסדרני של חיי אדם. כדור הארץ מסתובב מסביב לשמש ומסביב לעצמו, אז יש יום ולילה, יש עונות השנה, יש חום, לא יותר מדי, לא פחות מדי. אם היה יותר מדי, הכל היה נמס, כמו כוכב נוגה. אם היה פחות מדי, הכל היה כפור, כפור כמו כוכב מאדים. לפי אנשי המדע, השמש מתחממת. בעוד מיליארד שנה היא תגיע לחום כזה,
שכל כדור הארץ יימס. כמו כוכב נוגה. אז מה נעשה? זה בטיפול. יש זמן להתארגן, מיליארד שנה. או ש... מה? נכון, יכול להיות שילויים. נכון. על פי מה שאנחנו רואים עכשיו. לכן לא להילחץ. הוא לא... יש פתרון לעבור לכוכבים אחרים, אבל ארץ ישראל זה פה. יכול להיות שנוכל לחתוך את כל ארץ ישראל, לריב, נשים את כוכב אחר. זו שאלה הלכתית, מורכבת, אבל היא לא דחופה כרגע. השאלה ארץ ישראל היא עולה עד הרקיע, אבל עד כמה היא יורדת למטה, זאת השאלה. והיתר מחירה, שמיטה, רק מכרו את השכבה העליונה ולא עד העומק. מסתבר שזה יורד עד התהום. גם לצד השני? וגם זה עולה עד הרקיע. לא, לא, עד המרכז כדור. לא, עד המרכז. וגם למעלה, זה עולה עד הרקיע, אז אתה לא יכול להסיס את ארץ ישראל. טוב, אנחנו נטפל בזה. זה כמו שהאיש מדע אמר את זה, אז מישהו נורא נלחץ. אמר, כמה אמרת? מיליארד שנה. חשבתי שאמרת מיליון, ונלחצתי. ועוד שבע, שמונה מיליארד שנה אומרים שכל היקום יקרוס. טוב, זה כבר בעיה יותר בעייתית, אבל יכולים להיות שינויים, אז הממשלה תטפל. טוב. אז נחזור לדברים יותר עכשוויים. אז השמש היא מסדרת את הכל. וימים הם שסע. ואלו שסע ימים הם משלימים את אמיתת מלכות החמה. השמש היא שולטת על העולם בסדר של הזמן, סדרי הזמנים. כמו האיברים לאדם. כמו שהאיברים משלימים את האדם, זה נראה בהמשך. זה עשה, רמח עשה, רמח איברים. זה האדם. רמח איברי, שסע ימים, זה העולם. כי על ידי ימות החמה, שם שסע, גומרת ממשלתה, משלימה, גומרת, עושה דבר שלם. עד שמספר זה שהוא שסע, מסוגל בעצמו לשמירת הסדר. זה בעצמו סדר. הוא בלתי יציאה מסדר המציאות. כותב בכמה מקומות שהתורה היא סדר האדם והיא גם סדר העולם. כלומר, היא לא איזה חזון, איזה התלהבות, איזה רגש, אלא היא סדר ההוויה. לפיכך, כאשר נתן השם יתברך תורה לישראל, אשר ישראל נחשבו כל המציאות. כלומר, התורה היא סדר המציאות של עם ישראל. ידוע. אם אתם מקבלים את התורה, מותר. אם לא,
כאן תהיה קבורתכם. יום השישי. בריאת העולם, הכל תלוי באותו יום השישי של מתן תורה. אז התורה היא סדר האדם והיא סדר העולם. כשהתורה סדר האדם זה דבר פשוט, כשהתורה סדר העולם, סדר ההוויה, זה רעיון רזי. אבל זה ידוע. הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. כמו מהנדס שיש לו פנקסאות, דפתראות, מסתכל בפנקסים, בונה בית. ככה הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. וכן, התורה היא סדר העולם. זה לא שאנחנו בעולם, ואם כבר אנחנו בעולם, נראה איך להתנהג בצורה הטובה ביותר, נשבור את הראש. לא. זה נקרא שהתורה באה אחרי העולם. לא. העולם, התורה היא לפני העולם. אבל איך אפשר לדעת מה התורה שעל פי העולם נברא? זה שאלה כבדה. חלק אפשר מכוח סברה, חלק על ידי מתן תורה. לפיכך, כאשר נתן השם דבר תורה לישראל, אשר נחשבו כל המציאות. מה, אז הגויים הם לא מציאות? והאבנים והצמחים הם כן, ככל מציאות. אבל עם ישראל הוא לב המציאות. נשמת המציאות. מוח, ספר הכוזרי, לב העמים. ספר הזוהר, מוח העמים. ומתוך כך, מרכז ההוויה. יש בסידורים מודפס. מי שלא אמר ברכו בציבור, ביחיד, אז הוא מביא מדברי חז"ל שברקיע יש חיה במרכז הרקיע, שכתוב על מצחה ברכו את השם המבורך, וכשהחיה הזאת אומרת ברוך השם מבורך, כל גדודי מעלה עונים ברוך השם כותבים בהם. שכחתי, חיה ששמה ישראל וחקוק על מצחה ישראל. אז עם ישראל זה החיות הפנימית של העולמים. היא השליח ציבור. של ציבור ההוויה, זה עם ישראל. אז עם ישראל הוא עיקר המציאות. בראשית דברי אלוקים את השמיים את הארץ, בראשית, רש"י, בשביל התורה שנקראת ראשית, רש"י, בשביל ישראל שנקראו ראשית. היו חומשים שהיה כתוב לא בשביל ישראל, אלא בשביל הצדיקים שנקראו ראשית. זה לא נכון. אחר כך תקנו. לא יודע מי יכניס את זה. כלל ישראל. גם הצדיקים, גם הלא צדיקים. ודאי צריך להיות צדיקים. כמו שהחמה והאדם הם כל המציאות. החמה היא כל המציאות העולמית. האדם היא כל המציאות הרוחנית. ועם ישראל הוא הלב של כל המציאות הזו וכל המציאות הזו. ולכן התורה ניתנה לעם ישראל. ובזה היא ניתנה לכל המציאות. לכל אומות העולם, לכל האדם ולכל ההוויה. ודרך עם ישראל זה יחלחל לאומות העולם, ודרך עם ישראל זה גם ייטיב להוויה כולה. כמובן ההוויה כולה היא לא לומדת תורה, ובעלי החיים לא לומדים תורה, אבל זה מקרין ומביא ברכה. נתן להם ששם מצוות לא תעשה כמספר ימות החמה, שהיא שמירת סדר המציאות. כן, הרבה פעמים, כידוע, יש במערב חזרות. אז באחד מספרי המערב יש הקדמת האדמו"ר מקוז'ניץ, שנשאל
מישהו שאל אותו, הוא לא מבין את החזרות של המהר"ל. אמר לו אדמו"ר מקושניץ, אני לא מבין את המהר"ל. הוא רק את החזרות לא מבין, המהר"ל. אבל החזרות של המהר"ל זה צורך הסברתי. כמו שאני אומר לך, אתה רואה שם על העץ ציפור, לא, בוא, תראה, תראה מפה, לא. תראה מפה, תראה תחת, אני רואה. כלומר, הוא מאיר מצדדים שונים. על ידי מילים נרדפות, ביטויים נרדפים. אף פעם זה לא חזרה מדויקת, תמיד זה שינוי. לא, שינוי. גם אצל הרב קוק, יש הרבה חזרות. קוראים לזה בספרות רדונדנדות. כלומר, חזרות. ספירלה. מה? ספירלה. כן. אז אם אתה מדבר עם יותר מדי רדונדנדות, זה משעמם, זה מרדים. פחות מדי, זה קשה להקשיב, זה מתח, אסור לפספס מילה אחת. אז אומרים, בכתיבה זה מותר 40% רדונדנדות, בדיבור 60% וכן הלאה. זה מילים נרדפות, כל פעם המהר"ל מסביר אחרת. זה הרב קוק אומר. מורת הקודש כרך א', איה שרה אשתך באוהל. אומרים חז"ל, כשם שהוא שאל על אברהם איפה שרה, הוא שאל שרה איפה אברהם. כלומר, שאלת אברהם אבינו, איפה שרה? מה עם שרה? שאל אותה היא באוהל. שרה, מה? תשאל אברהם. כל אחד מחזיר לשני. כאילו פקיד, תלך לפקיד, שתיים תלך לפקיד, שלוש פינג פונג. אבל זה לא ככה. כי אם אני מבין מי זה אברהם, זה עוזר לי להבין מי זה שרה. ואם אני מבין מי זה שרה, זה עוזר לי להבין מי זה אברהם. ועל ידי זה, שרה אברהם, שרה אברהם, אני מבין. זה המילים הנרדפות של המהר"ל. יעקב אבינו הוא פנימי. כי הוא באמצע. כי כל פנימי באמצע, וכל אמצע הוא פנימי. יעקב אבינו הוא פנימי, כי הוא באמצע. אבל הרי מה, אני לא מבין מה אתה אומר. לא, עכשיו הבנתי מה זה יעקב, מה זה פנימי, מה זה אמצע. כל אחד מאיר את השני. זה ספירלה. כי מאחר שסדר המציאות בכללו הוא על ידי מספר שסה, שמספר יומות החמה נתן לישראל גם כן מספר שסה לא תעשה, ועל ידי משמרת עשר, משמרת מצוות לא תעשה, אין יציאה מן הסדר, ברוך השם. עכשיו הוא עובר לרמ"ח עשה. זה לא די לשמור על הסדר, צריך להתעלות, להתרומם, להסתגל. ונתן להם עוד רמ"ח מצוות עשה, שם קניין מעשה. קניין. הוא קונה עוד מדרגות. הוא לא שומר רק על מה שיש, קונה עוד, על ידי מעשה. שעל ידם קונה מעלה ושלמות. האדם הוא יוצור משתלם. הוא אדם, זה מהר"ל בהמשך. או שכבר היינו פה, לא זוכר. הוא בכוח מן העליונים, בפועל מן התחתונים. לכן הוא צריך להתקדם. אז אדם הוא יצור בהשתלמות מתמדת. הוא יצור משתלם. מילה משתלם זה מילה מודרנית. והמהר"ל אומר, מתנועעה אל השלמות. הנה פה בסוף, זה רשמתי מספר כל הנבואה, עמוד קפ"ה. יסוד שיטתו האלוקית קרובה ליסודות הפילוסופיה החדשה. מוצא שיטתו היא השקפה הדינמית הכוחית. מה זה דינמית? תנועה. מה זה כוחי? מה שבכוח יוצא לפועל. השקפת התנועה הפועלת, המחדשת בכל יום תמיד,
ובישראל הוא יסוד מצוות התורה המעשיות, השכליות, הפועלות, כמבואר בראש ספר תפארת ישראל. מה שקרוב ליסודות פילוסופיית מדע הטבע החדש בעולם הגדול והקטן, שראשיתה מושפעת מחוכמת הקבלה. כלומר, יש גם פילוסופים שהבינו שהעולם הוא בהתקדמות מתמדת. אבל זה לא חוכמה. הם למדו את זה מחוכמת הקבלה. שהדגישה את זה. אז זה מה שומע שקרוב ליסודות מדע הטבע החדש. חדש הכוונה כמה מאות שנים את החדש. ולמעלה הוא הזכיר ליסודות הפילוסופיה החדשה. זה היהודי שרצה להתנצר, ברגסון, מוזכר באורות הקודש, בקרח בית, קרוב לסוף. רצה להתנצר, הייתה שואה, אמר, אז אני לא מתנצר. כלומר, לא עקרונית, עקרונית הוא רצה להתנצר, אבל היהודים, שואה, עכשיו להתנצר. והוא אמר, העולם בתנועה מתמדת. מה שנקרא, הנף החיים. או דחף החיים. אבל זה רק חצי מלאכה. זה נכון שיש הנף החיים. אבל לאן? הוא לא אמר לאן. ואנחנו אומרים לאן? לריבונו של עולם. זה לא מספיק לומר שיש כוח חיים שדוחף, דוחף, דוחף. אז דוחף לאן? זה הוא לא דיבר. ברקסון. הדינמי והכוחי סותרים זה את זה. אבל הם משלימים זה. כן, הדינמי מוציא מן הכוח אל הפועל. הוא לא דינמי. קונה זה משהו בחוץ. קניין זה משהו... דינמי הכוונה תנועה, זז. כן, אבל הדינמי פה הוא לא דינמי קונה מבחוץ, הוא קונה מבפנים. הוא קונה מבפנים. הוא מוציא מן הכוח אל הפועל מה שנמצא, והוא חותר אל ריבונו של עולם. ולא רק, הוא בתזוזה מתמדת. אדם משתנה, משתלם, אבל לאן? לאן? אם כן, קונה מעלה ושלמות כנגד חלק המציאות השני, שהוא האדם. חלק ראשון העולם, חלק שני, האדם. שנמצא באדם קניין מעלה. האדם קונה מעלו, בעמלו. אדם לעמל יולד. שלא תמצא בחלק הראשון, שזה העולם, שאין בו קניין כלל, אלא הוא סטטי. הוא לא מתקדם, והוא לא נסוג. שתיים, שתיים זה תמיד ארבע. לא מתקדם, ארבע ורבע. ולא נכשל, רבע לארבע. לא, קבוע. רק נשאר על מה שנברא עליו. ואדם בלבד, יש בו קניין מעלה. הוא היצור היחיד שמתקדם. והאיברים, אז יש אנשים מודרניים, הם אומרים, לא צריך להיות תקוע, צריך להתקדם, צריך להשתנות, צריך לפתוח פתחים וכן הלאה. זה נכון, אבל על יסוד החלק הראשון של שמירת הסדר, אבל לא להרוס את הסדר, שלא לקיים מצוות ואיש הוא אישה ואיש האיש, זה אתה הורס את הסדר. קודם צריך את הסדר, ועל יסוד זה מתקדמים עוד מעלות עוד מעלות. והאיברים של האדם הם שלמות צורת האדם. כלומר, האיברים של האדם הם מופלאים. עיניים, אוזניים, פה, ידיים, מוח, לב, פי. איזה פלאים עצומים האיברים שבאדם. אנחנו רגילים, אז אנחנו לא... שמים לב. אז בבוקר עוזר ישראל לגבורות, וזה מדברה, ממיחים מצדי גבר, פוקח עברים וכן הלאה. רק אם יש אדם, יש לו מחלה, ופתאום עבר אחד לא מתפקד, אז מבינים איזה פלא שיש.
לכן החולה שנתרפא, הגומל, אז כתוב בסדרו לתראייה וגם בעינייה, אתה לא רק מברך הגומל על המקרה הפרטי, שהנה היה חולה והתרפא. עכשיו מתברר לך שהכל נס מופלא. רק לא שמת לב, עכשיו שמת לב. אז האיברים הם מופלאים. והאיברים של אדם הם שלמות צורת האדם. כי אל תחשוב כמו שחשבו קצת בני אדם, והם הרופאים, כי האיברים של אדם הם טבעיים כמו שאר בעלי חיים. אז יש רופאים אומרים שלגבי האיברים, האדם והבהמה הם אותו דבר. זה לא נכון. הרופאים האלה טועים. כי אין הדבר כך כלל, כי רופא אליל המה. הם אומרים שטויות. לא ידעו באמת תואר אדם בבריו שכולו אלוקי. אמנם בימינו, אתה מסתכל אדם, בהמה דומים. עיניים פועלים אותו דבר, אוזניים. לא מדבר על לטאה. נגיד, שימפנז. שימפנז, 86% גנים זהים לאדם. זה פועל אותו דבר, האיברי. כן. זה קושי על המערל. לא. כי יש הבדל, הנשמה, השכל. יחי ההבדל הקטן. וההבדל הקטן הוא משנה את הכל. כלומר, גם מה שדומה נעשה שונה בגלל ההבדל הזה. הרמב״ם, 8 פרקים, פרק א', מחלוקת הרופאים והפילוסופים. שהרופאים אומרים שאדם הוא כמה נפשות. והפילוסופים אומרים, הנפש אחת היא. כלומר, יש דומם, צומח, חי, מדבר. לפי הרופאים, האדם הוא גם דומם, חוקי הדומם פועלים עליו, גם חוקי הצמחים פועלים עליו, יש לו תפקודים כמו צמחים, צומח, פולט וזה, יש לו תפקודים כמו בהמה, ויש לו תפקודים כמו אדם. אתה מורכב מארבע חלקים, דומם, צומח, חי, מדבר. הפילוסופים אומרים לא. האדם הוא אחד. והפילוסופים צודקים, אומר הרמב״ם. אבל מה זאת אומרת הוא אחד? אבל זה עובדה שאתה גם דומם, זה אטומים, ואתה גם צמח, צומח, ואתה גם בהמה, וזה. אומר הרמב״ם, לא, לא נכון. זה נכון שהבהמה אוכלת ואתה אוכל, אבל אתה אדם עם שכל שאוכל. ואדם עם שכל, שזה מיוחד לאדם שאוכל, זה לא בהמה שאוכלת. זה אותו אוכל. זה אותו, אתה אכילה. אבל זה לא אותו אוכל. והבהמה מתחתנת, ואתה מתחתן. יכול להיות שיש דברים משותפים, אבל יש דברים נבדלים לחלוטין. שמטביעים חותם אחר לגמרי. כלומר, אתה אדם, אומר הרמב״ם, מכף רגל ועד ראש. וגם התכונות של הבהמה מקבלים אצלך תכונה אנושית. והרופאים לא מבינים את זה. וגם לכן האדם הוא לא בהמה פלוס אדם. הוא לא סוס כמו קנטור עם ראש אדם. הוא לגמרי אדם. וזה הנפקמינה התנהגותית. כי אם אני גם בהמה, גם אדם, אז אני אוכל כמו בהמה. אתנהג כמו בהמה, כי הרי אני בהמה. וגם אתנהג כמו אדם, שכל, אלמד. לא! אתה צריך שיהיה לך מידות טובות של אדם ולא של בהמה. מה בן גוי
בין גוי לישראל גם יכול להיות. ככה כותב החתם סופר. כן, אבל אתה רואה שהגוי מותר לו לאכול חזיר ולאדם מישראל אסור לאכול חזיר. ואתה לא אומר, אבל זה אותו גוף, מה אכפת לי גוף? אתה לא אומר ככה. כי יש חיבור בין הגוף והנשמה. ולנשמה של אדם מישראל זה מזיק, החזיר. ולגוי זה לא מזיק. הוא אומר, רבי יצחק אברבנאל, תראה, הם אוכלים טרף והם מרגישים טוב. אז יש קשר בין הנשמה לגוף. אז זה לא אומר שאי אפשר ללכת לרופא או להשתיל כליה וכו' וכו'. זה אומר שיש קשרים. הקשרים בין הגוף והנשמה הם לא אותו דבר. ספר אות התשובה פרק א'. כדי לרפא את הגוף צריך לעשות תשובה. גם לעשות תשובה. זה בפרק א', בפרק י' ד'. לפעמים כדי לעשות תשובה צריך לתקן את הגוף. למה אתה חוטא? כי אתה עייף. כי אתה חולה. אז צריך לעשות תשובה בזה. ויש גם לימוד זכות מסוים. לכן הוא אומר, רופא אליל המה, לא ידעו באמת תואר האדם ובריו שכולו אלוקים. הרב אומר, הרופאים, אומרים כמה נפשות הפילוסופים נפש אחת. כמובן, תלוי אלו פילוסופים. המהר"ל הוא נגד פילוסופים. הוא אומר, אין לנו מה ללמוד מהפילוסופים. הכל שם לא נכון. נכון. כי הפילוסופיה, כי האדם הוא לא פילוסוף, הוא מעל זה תורה. הוא כולו תורה. כלומר, גם הצד הפילוסופי, זה הכוונה, שימוש בשכל וכולו, מקבל אצל האדם מישראל דבר אחר. אז זה מה שנקרא בספר אורות הסברה סיבתית, הסברה מוסרית. הסברה סיבתית, מדעית, רפואית, פילוסופית, יש הסברה מוסרית. שמוע תשמעו, טוב, לא תשמעו, רע. לא ידעו באמת תואר האדם ובריו, אז נחזור לאדם שכולו אלוקי. במקומות אחרים אומר, הם מכירים את הסיבה, הסברים נכונים, הם לא מכירים סיבת הסיבה. זה הם לא יודעים. אז יש סיבה טבעית, מדעית, ויש סיבת הסיבה, שהיא סיבה אלוקית. הם לא מכירים סיבת הסיבה. ולפיכך, האיברים שלו, הם שלמות האדם. ועל ידי איבריו שם רמח, נברא בצלם אלוקים. כלומר, האיברים של האדם הם בבואה של צלם אלוקים. מה שאמרנו, יכול להיות שהשימפנז יש לו איברים כמו אדם, אבל הוא לא בצלם אלוקים. אז האיברים שלו זה משהו אחר לחלוטין. יש גם עוד משל אצל הרמב״ם, אולי בגרת תימן. יש פסל של סוס, ממש מוצלח, ויש סוס. זה בכלל אותו דבר. אפשר היום משל עוד יותר טוב. יש סרט על הקיר. ורואים שם אדם זז. ממש דומה, דומה לבן אדם. אבל זה לא בן אדם. זה בכלל לא. זה דומה. מה חסר לו? נשמה. אז
צלם אלוקים של האדם, הוא מתגלה ברמח איברים. והשסע זה משותף לא רק לאדם, אלא לכל ההוויה. אז יש סדר בהוויה. ואדם נוסף לכך, כשהוא שייך לסדר הוויה, יש לו צלם אלוקים. וצלם אלוקים, הנשמה, דוחפת אותו כלפי מעלה. עלה, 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 עלה. אז כל הזמן הוא עולה. אם הוא רוצה, זה חכה חופשית. אבל יש לו כוח של עילוי תמידי. ועל ידי זה, ומצד הזה, הוא מלך בתחתונים. הוא הכי חשוב, האדם. שנאמר, נעשה אדם בצלמנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים. הוא שולט עליהם. הוא שולט עליהם. אומר להם מה לעשות, וכולו, מסדר. וגם בסופו של דבר מביא להם עילוי. ורוממות. הוא שולט על בעלי החיים. זה לא חייב, אז מותר לאכול בעלי החיים? זה לא קשור לנושא. יכול להיות שלטון שהמלך לא אוכל את הנתינים. יכול להיות שלטון שכן, תלוי במציאות. ולפיכך, מספר המצוות, שם שלמות האדם, כמספר איבריו. שם גם כן שלמות ומעלת האדם. עד שהוא בצלם אלוקים על ידי רמח איבריו. כלומר, על ידי רמח איבריו הרוחניים, הוא מוציא מן הכוח אל הפועל את צלם אלוקים שלו. והרמח איברים של האדם הם נגד זה. אגב, האם יש רמח איברים באדם? ספרו. כבר בגמרא. יש כאלה שדנו למוות אישה זונה, המלך הרומאי, ושלקו את בשרה. אז הם ספרו את העצמות. ובאו אל הרב. מצאנו ריש נון בית, לא רמח. הוא אמר, נכון, זה היה אישה? אמרו, כן, נכון, יש לה עוד ארבע. שני צירים ושתי דלתות. עכשיו, הרמח איברים, עצמות, זה תלוי בגיל. כי ילד קטן, יש לו פחות עצמות. יש לו רק רך כזה, סחוסים. ואדם זקן, ולאט לאט סחוסים הופכים לעצמות. יוצא שמספר העצמות גדל ויורד. למה גדל? כי סחוס הופך לעצם. למה יורד? כי שתי עצמות עם סחוס, הסחוס מתעצם, נעשים לעצם אחת. עולה, יורד. השיא זה רמח. בגיל 18 בערך. אז זה קשה לספור את הרמח, רמח עצמות. יכול להיות שזה משל. יכול להיות שזה משל. על כל פנים, ראיתי בספרי רפואה של רופאים, תלמידי חכמים, אמרו שהשיא הוא באמת רמח. לא, זה לא חייב להיות. יכול להיות משל. אבל סתם. איך אומרים? הולך, הולך, לא הולך. לא, לא קריטי. פירוש אחר. לפיכך מספר המצוות שהם שלמות האדם כמספר איבריו.
שהם גם כן שלמות ומעלת האדם. אז יש שלמות גופנית, אותו דבר, שלמות רוחנית. רמח איברים גופניים ידועים, רמח איברים רוחניים, שהם המצוות. ושלמות ומעלת המצוות נמשך אחר שלמות הזה, מה שאדם נברא בצלם אלוקים. הוא היחיד שהוא בצלם אלוקים. ויפח באפיו נשמת חיים. גם המלאכים הם לא בצלם אלוקים. וזה אדם עולה על כולם. ולכן גם המלאכים הם עומדים. הם לא מתקדמים. הם לא יורדים והם לא עולים. האדם הוא היוצור היחיד שבצלם אלוקים. נס. אבל הצלם האלוקים הזה הוא בכוח. הוא לא בפועל. אבל צריך להוציא אותו מן הכוח אל הפועל על ידי המצוות. כמו ששימפנז, פיל, לא יודע לדבר. האדם יודע לדבר. אבל אם הוא לא ילמד לדבר, הוא לא ידבר. אתה תיקח ילד, תזרוק אותו בג'ונגל, הוא לא ידע לדבר. היו מקרים כאלה. ילד נעלם בג'ונגל, מצאו אותו אחרי הרבה שנים, הוא לא יודע לדבר וכבר אי אפשר למד אותו. היה ילד לפני 200 שנה, מצאו בצרפת ביער, באזור שנקרא אווירון, ילד האווירון. ילד פראי מאוד, תפסו אותו, עשו אותו יותר עדין, הלבישו אותו בגדים, בהתחלה היה קורא את הבגדים, לימדו אותו לאכול מרק עם כף, בהתחלה היה לוקח את הצלחת, פלאץ', ככה אוכל, לאט לאט. וכל החוקרים חקרו אותו וזה, אבל הוא לא הצליח לדבר. רק כמה מילים ידע. למשל הוא רצה חלב, היה אומר, כי בצרפתית חלב זה לה. אני אומר, לה. עכשיו זה לא נקרא לדבר. אבל הוא הצליח עם שבצנה לסדר אותיות. מעניין. לדבר, האדם המדבר, או לא. אבוד. הרבה יחקרו אותו. אז יש לו, אדם יש לו פוטנציאל לדבר. אבל אם אתה לא מפתח, הוא לא ידבר. אדם יש לו פוטנציאל לנגן. אבל אם הוא לא ילמד לנגן, הוא לא ידע מה עושים עם גיטרה, וזה כיוון מחזיקים את זה. אז האדם הוא בצלם אלוקים, ואדם מוציא מן הכוח אל הפועל את הצלם האלוקים שלו על ידי רמח מצוות. וכמובן, אפשר להוציא מן הפועל יותר ויותר ויותר ויותר, עד אין סוף, אל ריבונו שלו. עד כאן היום. וחסדי השם. כן? שאלה בנושא אחר. שאלה בנושא אחר. אם אני הייתי במסעדה ובא...